תודה רבה. אצלנו בכפר תודרה, שבלב הרי האטלס, היו לוקחים את הילד שהגיע לגיל 5. כתר פרחים עושים לו אצלנו בכפר תודרה, כתר בראש מלבישים לו שהגיע לגיל 5. שיר של יהושע סובול. אצלנו בכפר תודרה מכניסים לבית הכנסת וכותבים על לוח של עץ בדבש מעל ועטב את כל האותיות בדבש ואומרים לו חביבי והייתה תורה שבפה מתוקה כמו טעם של דבש אצלנו בכפר תודרה שבלב הרי האטלס
la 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 la.